היי, מה קורה? אני רוצה לספר לכם על 3 ערוצי יוטיוב שגדלתי עליהם בתור ילד, שיש סיכוי שגם אתם גדלתם עליהם. אני די בטוח שכן. גיא טיווי. אני בטוח שכל ילדי 2017-2018 גדלו עליו וצפו בכל יום בסרטונים שלו, שבאמת הוא היה מלא סרטונים כל כך מקוריים ומצחיקים, וזה מטורף לחשוב שעברו כל כך הרבה שנים מאז. דרך אגב, אני לא הצלחתי למצוא את הערוץ שלו. יש איזה ערוץ אחר שמשחזר את הסרטונים שלו, דרדר, או בקיצור נדב הצב. אני זוכר שצפיתי בו כל פעם ואני פשוט הייתי עמום מהעריכה המטורפת שהוא עשה, ובאותה תקופה הוא היה נחשב לאחד הערוצי היוטיוב הכי גדולים בישראל לפי דעתי. ואני זוכר שכל פעם אחרי בית ספר הדבר הראשון שהייתי עושה זה הולך למחשב, נכנס ליוטיוב ואני ישר נכנס לצפות בסרטון החדש שלו. NCS Music, השירים שלהם היו כל כך נוסטלגיים לפני איזה 8 שנים. אתם זוכרים את המוזיקות האלה? קיבלתם גם את כיף נוסטלגיה? כנראה שכן. אני זוכר שבאותה תקופה שצפיתי בכל סרטון כמעט היה את המוזיקות האלה של NCS. כאילו זה היה כל כך פופולרי, יש לזה איזה 500 מיליון צפיות לכל שיר שלהם, שזה באמת פסיכי לגמרי. וואי, באמת, רק לשמוע את אחד השירים האלה יש לי כבר צמרמורת, אני לא צוחק. טוב, תכתוב לי בתגובות אם גם אתם גדלתם על הערוצים האלה, ואם לא, על איזה ערוצים אתם גדלתם. יאללה, ביי.